שלום לכולם, אחרי שבת נכנסים לפרשת כי תבוא, שיש בה כמובן את מעמד הברכות והקללות, אבל מעבר לכך, יש לנו שם את המעמד הגדול שכבר תואר בפרשת ראה, שזה המעמד שבו ישראל כשנכנסים לארץ, עומדים על שני הערים הגבוהים באזור שכם, הר גריזים והר עיבל, ואחרי שמתחלקים לשני חצאים של העם, הלווים עומדים באמצע, וענו הלווים ואמרו אל כל איש ישראל קול רם. עכשיו, בואו נתראה קצת את המעמד הזה. זאת אומרת, עם ישראל כולו מתחלק לשניים, חציו על הר גריזים, חציו בהר עיבל, הלווים באמצע, אומרים את הארורים שאנחנו תכף נראה אחד מהם, והביטוי והמשמעות היא שכל ישראל אומרים אמן על כל הארורים. הלווים מפנים מבט לזה, מפנים מבט לזה, וכולם עונים אמן. מה הדברים החשובים, מה היסודות שמיד בכניסה לארץ צריך להעמיד אותם? וגם כל תחילת שנה, פרשת כי תבוא תמיד סמוכה לראש השנה, באיזושהי צורה, כך אומר אבו דרעם, שלכן קוראים לזה סמוך לראש השנה בגלל הקללות, אבל בעצם גם המעמד הזה של הר גריזים והר עיבל, הוא בעצם מעמד שיוצר את הנקודות העיקריות, את הגזרה, גבולות הגזרה של עם ישראל בדרכו לארץ. אז יש שם ארור של עבודה זרה, מעשה חרש סתם בסתר, יש לנו את העניין הזה, ומסורת ישראל, מי שהוא מקלה אביו ואמו, וארץ ישראל, משיג גבול רעהו, וכל הסוגיות החברתיות, משגר ובדרך, וכולי, קדושת ישראל, זה עריות, סוגיות העריות, דין האמת, ובסוף, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. זאת אומרת, יש לנו כאן קביעת הגדרים היסודיים של האומה, אמרתי, עבודה זרה, קדושת המחנה, דברים של בן אדם לחברו, היסודי של בן אדם לחברו, העמדה על הדין וכו'. ובסוף, בעצם הדבר הכולל את הכל, זה הארור האחרון, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. זה המעמד שקובע את היסודות הרוחניים של ישראל. מה זה ארור אשר לא יקים את התורה? אז רש"י אומר שם, לא יקים, כאן כלל כל התורה כולה. וקיבלו עליהם בעלה ובשבועה. זאת אומרת, כשלא יקים את התורה, כוונה, לא יקיים את התורה. ככה לפחות הבינו אותו הרמב"ן. לא יקיים את התורה, ברור מי שלא מראש מקבל על עצמו את עול התורה על כל מצוותיה, וכל מי שלא מקבל את עול התורה על כל מצוותיה, אם אלה הוא, זה הרמב"ן אומר, זה לא הכוונה שכל מי שעבר על לשון הרע, או על חילול שבת, או על כל עבירה, הוא כבר בארור הזה, אלא אם כן לא קיבל, אם הוא טעה, חטא, נפל, אפילו פשע, אבל לא במזיד אידיאליסטי, לא במקום שבו הוא לא מקבל את התורה. והרמב"ן, אדם שלא מקבל עול תורה, הוא זה שעובר שם. ובכל זאת, התורה מדברת, הארור שלא יקים את התורה. אומרים חז"ל, מה זה הארור שלא יקים את התורה? אומר הירושלמי, הארור שלא יקים, וכי יש תורה נופלת, מה זה לא יקים? התורה לא נופלת, אלא שמעון בן יקים אומר, יקים שמעון בן יקים, הארור שלא יקים את התורה, זה החזן שהוא עומד. מה זה החזן שהוא עומד? יש לנו ברייתא, אנחנו מסביר את זה גם ברמב"ן, ברייתא, מסכת סופרים, שכולם נוהגים אותה, ספרדים בתחילת קריאת התורה, אשכנזים בסופה, שהגבאי או החזן או מגביה את ספר התורה, מסובב ומראה לכל הקהל. אם החזן לא עושה את זה, הוא כלול בארור הזה. מעניין. זה מצווה דרבנן, המצווה הכי חשובה בתורה, על זה נאמר הארור. אומר, משלים את זה, גם שם עוד דברים בגמרא שם בירושלים בסוטה, רבי אחא בשם רבי תנחום, אומר, למד ולימד, ושמר ועשה, והיה סיפק בידו להחזיק ולא החזיק, הרי זה בכלל ארור. זאת אומרת, אדם, יש לו מצווה תלמוד תורה, יש לנו מצווה ללמד תורה, ויש מצווה נוספת שמופיעה כאן, להקים את התורה. אתה נכנס לארץ ישראל, אתה מקים את הממלכה שלך, ישראלית, האם אתה מקים את התורה? זאת אומרת, האם אתה דואג שהתורה תהיה נקודת הבירור של המציאות?
נקודה שדרכה מסתכלים על החיים. היא המשקפיים שעליהם מסתכלים, שעליהם בונים את החיים. להקים את התורה, זה לא רק לקיים את התורה, זה להקים את התורה. אז זה אומר הגמרא, לכן אם החזן, שהוא מגביה את הספר התורה, לא מראה אותו החוצה, ובעצם מה הוא גורם? שהתורה תהיה גלולה, תהיה מכוסה, היא לא תהיה כלל ישראלית, היא לא תהיה פתוחה לכולם. הרוח שלא להקים את התורה, המצווה להקים, היא המצווה להופיע את התורה בהרחבה בציבור. זה בעצם המצווה היסודית של הקמת התורה. זאת אומרת, אנחנו נדרשים כאן, ואולי זה נקודה, הייתי בחתם סופר, שחתם סופר, אומר שארור אשר לא יקים, וממילא מה הפוך, ברוך שכן יקים. וזו הנקודה חשובה. אמנם כשבאים לעשות עלה ושבועה, אז אומרים את זה בלשון השלילית, כדי לחייב. אבל בעצם העיקר זה התביעה כן להקים, כן לעשות. לא מספיק שאתה לומד תורה. לא מספיק שאתה אפילו מלמד תורה קצת. אלא אתה צריך לדאוג להקמת התורה. שהתורה תהיה הבסיס שעליו מתחיה המציאות. שעל פיה נקבע סדר החיים. על פיה נקבע משמעות החיים. על פיה נקבע ההובלה של הבית, של המשפחה, של החיים, של האומה, של העולם. זה בעצם המשמעות של להקים את התורה. וזו תביעה גדולה מאוד. וזה מופיע ביסודות של הכניסה לארץ. תיזהר מעבודה זרה. תשמור על מסורת ישראל. תשמור על טהרת המשפחה. אבל בסוף, הכלל הכולל את כל הארורים האלה, תקים את התורה. אתה לא רק תקיים אותה, תקים אותה, תביא אותה למקום שבו התורה היא המשקפיים, היא המבנה, היא הדרך שעליו או דרכו מופיעה המציאות. זה התביעה הרוחנית הגדולה שמופיעה עלינו. בכל דור ודור, אני צריך לשאול את עצמו, לא רק אם הוא לומד או מלמד, האם הוא עוזר להקים את התורה. האם התורה שלו הופכת להיות תורה ציבורית, או שהיא התורה שלו רק תורה פרטית, האם היא מופיעה רק אצלו, בדף יומי שלו, שזה טוב, במשנה יומית, בדף יומי, בפרק היומי על התנ"ך, הכל מצוין, זה נפלא. זה שרק אצלך, אז זה חסר. האם זה גם מקים את התורה, האם אתה גם מעורר את הדעת, את הרוח, לעשות את הדבר הזה באופן ציבורי יותר ורחב יותר. שנזכה בעזרת השם להתקיימות, יקים את התורה גם בדורנו, בעזרת השם.